וואלה, כאן צלם, בוא! תוריד את המצלמה. יש שורה לקחת את המצלמות האלה עכשיו? את כל הקלטות. מי אמר? שטרית עכשיו אמר. אז יאללה, לך מסביב. תקרא לך עכשיו להעמיד את המצלמה. מה? את המצלמה בבקשה. למה? את המצלמה בבקשה. אתה רוצה לנסות אותי? אתה רוצה שתעמיד את זה? אתה רוצה לנו את הפנים עם המצלמה? כשאני... אתה מתחיל להדליק אותי. תן לי את המצלמה שלך עכשיו. עכשיו! לא תסתכל עליי, ככה אתה מדליק אותי, אתה מבין אותי? אתה מבין אותי? יאללה, קיש! ווקף. מה הסיפור? מה? מה הסיפור? למה אתה מצלם אותו ככה? אני? כן. אני מבצלם. אני מבצלם, מה? אני צלם בצלם בו, אפשר לדבר איתך... תקשיב טוב, אתה צלם בצלם? אוקיי. גם אתה עצור.